סלט תפוחי אדמה עם עגבניות, בצל, ביצים קשות, מלפפון חמוץ, גזר ומקלות צורימי שעשוי מדג זהבון כשר. יש לכם מנה מאוד טעימה, מהירה, משביעה וקלה להכנה. גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו. אז כך, בישלתי כשש תפוחי אדמה ככה בינוניים, גזר אחד גדול גם מבושל, קילפתי כשלוש מלפפונים חמוצים, ביצה שתיים, מה שאתם רוצים, בצל או חצי בצל ככה קצוץ, קטן, מה שאתם אוהבים, יותר פחות. אני כרגע, מה שאני עושה, אני קוצצת את הכל גס. אז גם את הביצים ככה גס, 2-3 אפילו ביצים אתם יכולים, גזר גם. גם את המלפפונים אתם יכולים גס או מה שאתם מחליטים, יותר דק. בצל חצי או שלם קטן, אתם מחליטים. זה אני חותכת דק כי אני לא רוצה יותר מדי שישתלט לנו על המנה. אז כך לסיים עם כל התפוחי אדמה, מה שיש לנו. עוד אני מוסיפה שתי עגבניות ככה קטנות, גם כן אפשר לחתוך גס, להוציא את העוקץ ולפרוס בצורה זו גס. מי שרוצה לעוד חצי יכול. אז כך להכין גם את העגבניות, ומיד אני אוסיף עוד תוספות. עכשיו להעביר לקערה את הכל. אני רוצה גם להוסיף תוספת טעימה במקום דג סלמון או פסטרמה או קבנוס. יש לי כאן מקלות סורימי, יש גם בצורת שרימפס, אבל זה כשר, כשר ואפילו פרווה, אישור של הרבנות, כשר למהדרין. אני החלטתי ללכת על מקלות כאלה, זה בטעם קרב. מי שלא יודע, קרב זה סרטנים אבל כשרים, ככה שזה מייפה את הסלט. עכשיו מה שאני עושה, אני בעצם מחממת מחבת, מרססת עם ספרי שמן, למי שאין אז קצת שמן זית זה טוב, ומיד אני אצרוב את המקלות צורים שלי. כל אחד ארוזה בניילון. אני צורבת יפה, אני רוצה לתת לזה קצת ככה צריבה מהירה על אש גבוהה, ואחר כך אני אגיש את זה עם הסלט. מה שכבר צרוב ניתן להפוך לצד השני. אז כך להכין את המקלות ולאחר מכן אנחנו נמשיך. אז כך את המקלות סורימי
חתכתי אחרי שצרפתי, השארתי כמה ככה שלמות שאפשר לקשט איתם וגם לחתוך איתם ככה למשהו כמו 2 סנטימטר. הסלט שלנו, אליו אני מוסיפה מלח, משהו כמו 3/4 כפית או לפי הטעם אתם מחליטים. עוד אני מוסיפה פלפל שחור קורט, עוד אני מוסיפה מיונז, משהו כמו 2 כפיות, אלה כפיות חד פעמיות אז זה קטן, משהו כמו 4. אני מוסיפה גם את המקלות סורימי, כאן חתכתי כחצי כוס של פטרוזיליה ושמיר קצוצים, או אם אתם מעדיפים רק זה או רק זה, גם שמיר גם פטרוזיליה, מה שאתם אוהבים. אני מערבבת את הכל. אפשר להוסיף לזה לארוחה חלבית גם שמנת חמוצה, איזה כף קדושה של שמנת חמוצה, גם זה מאוד מאוד טעים ומעשיר את המנה. אם אתם רוצים עוד מיונז אתם יכולים להוסיף עוד ביצים, אתם תואמים ורואים שהכל כך מאוזן לכם היטב. מי שרוצה חרדל גם יכול להוסיף שאין שום קצוצה, ויש לכם סלט מאוד מאוד טעים, רענן, קל להכנה ומשביע. סלט תפוחי אדמה עם עגבניות, בצל, ביצים קשות, מלפפון חמוץ, גזר ומקלות צורימי שעשוי מדג זהבון כשר. יש לכם מנה מאוד טעימה, מהירה, משביעה וקלה להכנה. גם אתם יכולים להכין בקלי קלות. נסו ותהנו.